עושים עכשיו בית של מחבל, מצאנו פה כמה פירים של מנהרות, עושים גם את הפירים, גם את המנהרות, גם את הבית של המחבל. נכנסים לעזה. בואנה, לא רואים כלום במצלמה כסתה. כשהיינו בהיריון עם פז, זה הכל היה ראשון. למדתי איתו להיות אימא. פז היה מין... לימד אותנו את הדרך להיות הורים בכלל. פלא העולם התגלה לנו כזה, מין תחושה של וואו כזה, פתאום יש לנו יצור כזה בתוך הבית. היה ילד שובב, ילד סקרן, תמיד הוא היה הראשון. הוא היה ילד מאוד נעים, מאוד חברותי, מאוד מושך אחריו כזה, גם בתור ילד ממש קטן. הוא היה תמיד אוהב כאילו להיות, לתת מעצמו, אבל לא להשקיע יותר מדי, כי הוא גם רצה להיות בתנועת נוער, וגם רצה להיות שיחק כדורסל, וגם כל מיני, אז הוא היה צריך להשאיר הרבה זמן לדברים אחרים. אמא, לא צריך רק ללמוד, גם צריך להיות חברים. הכרנו במחנה של השומר הצעיר, בגיל 14. הכרתי את פז דרך חברים, וממש מהרגע הראשון כזה, אפשר להגיד, התאהבתי בו. היה לו חיוך גדול כזה, עם מלא שיניים, והוא פשוט היה הכי יפה בעולם. כשהצבא התקרב, אז תמיד אמרתי לו, פז, תאמין לי, גם שכמיסט בצבא זה טוב. לא צריך כל כך הרבה. ופז, הוא הכתיב את הטון, לא אני הכתבתי לו. הייתי גאה שהלך לצנחנים, הלך ליחידה הכי טובה שבצנחנים. אני זוכר, פעם אחת שאלתי אותו, פז, אתה לא מפחד להתעסק בחבלה? אתה כל הזמן בחבלה? הוא אומר לי, אבא, בכל דבר יש סיכונים. אם לא ניקח סיכונים, לא תהיה לנו מדינה. זה המשפט שנתן לי גם גאווה שהוא חשב כאילו קודם כל על המדינה ואיך לעשות את הכי טוב שכולם יהיו מבסוטים. ומצד שני זה קצת תקעצו, אתם אומרים, וואו, יש סיכונים ואני יודע שיש סיכונים, אין דבר כזה שאין סיכונים. כשהתחיל המבצע צוק איתן, רוב החברים שלי היו בתוך, נכנסו לעזה. גם עם פז לא האמנתי שיקרה לו משהו. מבחינתי הוא היה כאילו כל יכול כזה. לא הייתה מנוחה בבית, לא ישנו כמעט, היינו הרבה מסתובבים סביב מה קורה, מה קורה. מנסים לדלות מכל מיני אנשים מידע, כי פז לא היה מתקשר כל כך הרבה. ביום שהוא נכנס קרקעית לעזה, הוא דיבר עם רחל איזה 20 דקות, ואז רחל אומרת, תספר לי קצת על עצמך, מה אתה עושה? וזה אומר לי, אמא, אצלי הכל בסדר. הוא אמר לה, אמא, תני לי לדבר עם אבא. ואז הוא אמר לי, אבא, לא נשאר לי הרבה זמן,
תעשה לי טובה, שמור לי על אמא, ועל אחים מתן ואותם, ועל החברה אלה. שם הייתה לי תחושה שהוא לא חוזר לי, הוא לא חוזר. זאת הייתה השיחה האחרונה שלנו, עד אותו בוקר שבאו לספר לנו שפז נהרג. אני הייתי בבית ילדים, ואז הגיע הרבה של עברון, והוא נכנס לבית ילדים, והוא לא ידע מה להגיד. ואז הוא אמר לי, רחל, יש כאן מישהו שרוצה לדבר איתך. אמרתי, שייכנס פנימה, למה אני צריכה לצאת החוצה? והוא אמר לי, לא, לא, הוא לא יכול להיכנס פנימה, הוא צריך אותך בחוץ. אני לא באמת שמעתי את מה שהוא אמר, הוא רק שאל אותי אם אני אמא של פז אליהו. וכאילו הבנתי כבר מה הוא... אמרתי לו, תגיד שהוא פצוע, וזה לא בדיוק... לא בדיוק אני זוכרת מה היה, כי כבר קצת איבדתי ככה את הדברים שלי, איבדתי ככה, התעלפתי, והייתי צריכה להתרומם למעלה. מוסה בא לחפש אותי ב-11 וחצי, לקח אותי בג'יפ שלו, ואמר לי, אורי, אתה צריך לבוא איתי, להרים את רחל, רחל נפלה ליד המועדון. והוא נוסע ולא מסתכל עליי, והוא מדבר עם הראש לצד, וכשהגענו לכיכר של ברמד, הוא היה חייב להסתכל קדימה, ואז ראיתי אצלו דמעות. ואמרתי, לא מוסר, למה יש לך דמעות בעיניים? אז אמר, לא, יש לי דלקת כבר כמה ימים, ויודית שמה לי טיפות עם עיניים. ואז הוא פרץ בבכי אדיר, ואמר לי, אורי, קרה משהו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, לא יודע, קרה משהו. ואז כבר, שמה כבר, אמרו לי שקרה משהו לפז. אז אמרתי לקצין, רגע, אני יודע שיש פצועים, אולי הוא פצוע, אולי הוא בסורוקה, הוא אומר לי, לא, הוא לא פצוע. נכון שהוא היה פצוע בהתחלה, אבל הוא נפטר מהפצעים. אנחנו לא ידענו איך לקבל את זה. כשנכנסתי, אז אבי חיבק אותי ואמר לי, אורי, קרה. הדבר הכי קשה. ומאז כאילו אנחנו כל הזמן עם פז ביחד. אני חושבת שאף פעם אתה לא יודע איך זה להיות הורה שקול עד שאתה לא שם. אתה לא יודע להתמודד עם זה, אתה לא יודע איך לדבר עם אנשים על זה. וכל הזמן רציתי שיזכרו את פז. יזכרו אותו בדברים הטובים שלו. וככה גם בנינו את הגן שלו. בהתחלה רצו לבנות איזה פינת זיכרון כזאת, ואני אמרתי שאי אפשר, אנחנו לא רוצים פינת זיכרון, אנחנו רוצים שזה יהיה במקום שהוא גם יוכל להיות שמח לפעמים. כי פז היה ילד מאוד שמח, מאוד שמח, מאוד אוהב ליהנות מהחיים שלו. הנצחה הגדולה שאנחנו ניצחנו את פז זה בגן של פז, שהוא קם לזכרו. זה יושב על 2.5 דונם בקיבוץ עברון. יש שם שילוב של כל הדברים. כל בן אדם שבא לשם מוצא את מקומו בגן הזה. אם זה לשחק, אם זה לשבת. ויש שם אבן שאפשר ללמוד עליו הכל. אני חושב שזאת הנצחה הכי הכי יפה וטובה. אני חושב שזה ימשוך אותנו עד שלא נעמוד על הרגליים. אני חושב שזה נותן לנו את הכוח שם. אני חושבת שמה שהכי עוזר לי להתמודד ולהמשיך זה באמת הקרובים של פז, שנהיו כאילו, אם זה החברים שלו, אז אני, זה לגמרי החברים שלי, ואם זה המשפחה המדהימה שלו שהפכו להורים שלי. כן, פז השאיר את כולנו, נראה לי, מאוד מחוברים ומאוחדים. לימים ראינו שהוא הולך להיות מנהיג. לא ידענו שהמנהיג הזה ייעלם לנו כל כך מהר. תמיד חשבנו שפז יהיה משהו כזה מיוחד, אבל לא רצינו בצורה הזאת, אז...
אני חושב שאנחנו שילמנו מחיר יקר מאוד בשביל לחיות במדינה המדהימה הזאת שלנו, אבל זה החינוך שהילדים קיבלו. שלושתם הלכו לשנת שירות, שלושתם הלכו לקורס קצינים, שלושתם היו ביחידות מובחרות. ועם כל הצער שפז איננו, אני גאה להיות אבא של פז. שמי אשר פרץ, אני האח הבכור של רונן. רונן היה צעיר ממני בשנה וחודש, ורונן נהרג בתאונת דרכים לפני יותר מ-22 שנים, ב-26 לדצמבר שנת 98. היה ילד מיוחד. מאוד אהב את כל החברה, אח שלו שהיה קשור אליו המון. רונן כילד היה ילד מאוד מאוד סקרן, ילד מאוד חכם, מאוד נבון. נשמה גדולה. ברבות השנים אמרתי שאני אמנם הייתי אח הבכור, אבל בהרבה מאוד מובנים רונן היה אח הבכור והאח הגדול עבורי. כל הילדות שלנו, גדלנו יד ביד ואחד לצד השני, באמת הנפש התאומה שלי. קודם כל אצלנו בבית, ללכת לצבא זה היה בכלל הנתינה ואהבת המדינה ואהבת המולדת. היה ערך שהתחנכנו עליו. הצבא, ואני שרת כמו כל החיילים, והיה מתלהב כשהיה רואה קרוב משפחה מגיע עם מדים. ורונן התגייס לצבא, ובעצם התחיל את הדרך שלו בקורס טכנאים למערכות מסווגות בחיל התקשוב. הצטיין בקורס ונשאר להדרכה. ואז אני זוכר, אני הייתי באותה תקופה גם בצבא, הייתי עם הגדוד בלבנון, ורונן מתקשר אליי, אני התקשרתי אליו מאיזה טלפון ציבורי, והוא מספר לי שהוא קיבל שיבוץ לגדוד הנדסה קרבית 601, והוא מגיע לשם והוא מוצא מחלקת קשר מפורקת, והוא בזמן בלתי נתפס הופך אותם למחלקה המצטיינת בגדוד, קיבל קודם כל את דרגת הסרן גם כן בפזם מאוד מאוד קצר, והחיבור לשירות הצבאי ולמשפחה, אז רונן הכיר את ענבר בגדוד ההנדסה, והשאר זה היסטוריה, התחתנו והקימו משפחה ביחד. סיפר על אהבה גדולה שהתממשה מאוד אחר כך. החיים מפגישים אותנו עם האנשים שאנחנו צריכים להיפגש איתם, והחיבור של ענבר ורונן הוא מסוג החיבורים הטובים האלה. אנחנו הכרנו בצבא. בגדוד 601, הנדסה קרבית, רונן היה קצין קשר, ואני הייתי פקידת לשכה. שלוש שנים יצאנו, אחרי שלוש שנים התחתנו, אחרי שנה צער נולד, אחרי עוד שנה, עוד חצי שנה הכל נגמר. הלכתי לישון צהריים עם שער, התעוררתי אחרי איזה חצי שעה וראיתי שהוא לא הגיע, ניסיתי להתקשר אליו לפלאפון, והוא לא ענה. אני לא יודע להגיד אחרי כמה זמן, אולי שעה, אולי שעתיים, ענבר מתקשרת אליי והתעוררה ובעצם גילתה שרונן לא חזר עדיין הביתה. היא אמרה שהיא דואגת והיא משאירה את צער אצל השכנים והיא יוצאת לחפש אותו. בזמן שאני נוסעת, באמת אני שומעת שעל מחלף בר אילן הייתה תאונה והכביש חסום לשני הכיוונים. ואני מיד מתקשרת לאימא שלי להגיד לה, תקשיבי, הייתה תאונה. היא אמרה לי, כן, כן, אני יודעת, אנחנו כבר בדרך לשם.
המשכתי, הגעתי למחלף בר אילן, עצרתי את הרכב וראיתי את ההורים שלי שם. הפרצוף של אמא שלי ככה כבר די הסגיר את הדברים, אמרה לי זה רונן. שאלתי מה קרה אבל, ואמרה אנחנו לא יודעים, השוטרים לא נותנים להתקרב, הם אמרו שהם תכף יבואו לדבר איתנו. דופקים בדלת, לא הספקתי לקום. לא זוכרת מכם, ראיתי 4-5 חיילים, כל אחד ופגשתי. לא נתנו לפתוח את הפה. מרוב שאני עמדתי להתעלף, בעלי לא ידע מה לעשות, האם זה נכון. אמרתי לו, אני אקח מייל ונלך לטפל בו. חשבתי, פצוע, אז הייתי עוד מחזיקה עם התקווה הזאת. מוריד לי, מחזיק לי את הידיים ואומר לי, אמא, רונן לא נמצא איתנו, הייתה תאונה. אני זוכרת, נתתי צעקה, לא הרגשתי את הרגליים. אחרי שרונן נהרג, מפעלי הנצחה באו מכיוון חברים. במרוץ הזה התחיל משהו, אני חושב שהוא התחיל שנה אחרי שרונן נהרג. מהר מאוד עיריית אקו לקחה חסות על האירוע באהבה הגדולה, ובעצם כל שנה, סביב אירוע תאריך התאונה או יום ההולדת של רונן, אנחנו עורכים מרוץ, שהגרעין למרוץ הוא שכבת י' וי' ב' בתיכון שבו למדנו, וכמובן חברים ומשפחה. גם אני, כמו כל המשפחה, לוקחים חלק פעיל במרוץ, משתתפים, מתחרים, הרבה פעמים לוקחים גם גביעים כחלק מהתחרות. מקום ראשון, שני, שלישי, כל עוד זה פודיום זה בסדר. סוגרים כמה רחובות בעיר ומזניקים ויוצאים ורצים ויש חולצות, מרוץ רונן. המרוץ הזה התחיל, לפחות בחוויה שלי, כאירוע מאוד עם כובד רגשי, ועם השנים הפך להיות אירוע מלא שמחת חיים. ומה שיפה היה לראות גם במסורת, במסכת של תרגיל רונן בבעד שבע וגם במרוץ, זה שבאיזשהו שלב החבר'ה שבאו ורצו והחבר'ה שבאו והיו צוערים, הם חבר'ה שאו שהם היו ממש תינוקות כשרונן נהרג או שהם אפילו לא נולדו. אבל הערכים שרונן האמין בהם וחינך לאורם את הקצינים שלו ואת החיילים שלו, הם ערכים שהזמן לא נוגע בהם. הם נשארים רלוונטיים גם 22 שנים אחרי, וזה מדהים לראות איך חבר'ה שבאמת לא נולדו כשרונן נהרג, לוקחים את הדמות ואת הערכים ומדברים את זה בשפה שלהם, והופכים את זה לעכשווי, לרלוונטי, נצחי. אני מרגיש שהוא איתי בכל צעד שאני עושה. איפשהו, הרבה פעמים אני מוצא את עצמי, לא הרבה פעמים, אבל אתה יודע, כמו כל בן אדם נורמלי שנתקל באיזשהו קושי או תקופה כזאת או אחרת ומסתכל למעלה לשמיים, מין לבקש עזרה, עצה, מה שזה לא יהיה, רוב האנשים מסתכלים למישהו אחד למעלה. אני מסתכל לאבא. אני מרגיש איתי שהוא הולך איתי לכל מקום, בכל מה שאני עושה, בכל דרך שאני הולך. ואני מקווה שהוא אוהב את מה שהוא רואה, שהוא גאה.